אימפרסיה שמזורחת. היצירה המפורסמת של קלוד מונה מ-1872 תקנה לזרם אמנותי שלם את שמו, האימפרסיוניזם. ההתחלה אבל לא הייתה קלה. בשנות ה-70 של המאה ה-19 פנו מספר ציירים צרפתיים לציור בו המכחול תופס את הרגע החולף ומעתיק אותו על הבד. סלוני האומנות סירבו להציג את היצירות שלהם. חלקם היו עניים, רעבים ללחם. לכן, ב-15 באפריל 1874, החליטו ברט מוריזו, סזן, רנואר, מונה ואחרים לפתוח סלון משלהם בסטודיו של הצלם נדר. בעת ליאת היצירות לקראת התערוכה הראשונה שלהם, שאלו את מונה, כיצד תרצה לקרוא ליצירה? אינני יודע, הוא השיב. אולי אימפרסיה? תחושה? מספר ימים לאחר מכן, בזמן התערוכה, מבקר אומנות לואי לרואה שנכח בה, השתמש בשם אימפרסיה כדי לגנות בחריפות את חברי התנועה. הקהל לא ממש התלהב. מסופר כי מבקר אחד אפילו ירק על יצירה של סזן. האימפרסיוניסטים נכוו מאוד, ולקח להם 3 שנים עד שבכלל העזו להשתמש שוב בשם שלהם. אבל הזמן עשה את שלו. והיום, מי זוכר את לואי לרואה?